צדיק באמונתו יחיה. אי אפשר להיות צדיק בלי אמונה. אי אפשר להיות צדיק בלי אמונה. ואין בן אדם בעולם שיש לו שמחה אמיתית בלב בלי שהוא צדיק. והוא חייב גם להיות עם אמונה. כלומר, אני בתור ילד, אמרתי את זה לאחד הרבנים פה בשבוע באיזה חתונה, אמרתי לו, כמה אני שמח שהקדוש ברוך הוא שם אותי במצב הזה היום. הוא אומר, מה אתה מתכוון? אמרתי לו, אני הייתי בתור ילד, רואה איזה בחור עם קוצים, איך שאומרים, שים ג'ל בפוני ותהיה בקשר טלפוני, אתה יודע, אתה יוצא מאיזה מרצדס ככה בועקת, עם משקפי שמש, הייתי מסתכל ואני אומר, וואו, זה היה עושה לי טוב בלב כזה, אתה יודע, הייתי מתגרה מזה. בתור ילד הייתי אומר, מתי יגיעו מעשיי למעשה, הייתי מסתכל על זה ככה. ברוך השם, השם נתן לי שכל, למדתי תורה, הבורא עולם ניתב אותי למקום הנכון. היום אמרתי לו, כשאני מסתובב קצת בעולם ואני נפגש עם אנשים, לא עם ג'ל בפוני, אתה יודע, חבר'ה באמת כבדים וכביכול שבעולם, לא אנשים פרטים, בעולם הגדול, הראפרים, מסתכלים עליהם בהערצה, אומרים, וואו, הלוואי שאני גם יהיה ככה. והוא יושב מולי ופותח את הפה שלו, ואתה רוצה רק לבכות איתו על מר גורלו. ובאינסטגרם שלו יש מאות אלפי עוקבים. תקשיבו את מה שאני אומר לכם. מאות אלפי עוקבים. והמעריצים ומעריצות, והוא רק יוצא והוא נופף לשלום לאנשים. והבן אדם נמצא בתהום של החיים, נס שהוא לא מתאבד. אתה אומר לעצמך, תראה איך העולם משקר עלינו. אין בעולם הזה שלווה, וזה לא יקרה, בלי בורא עולם. בלי ביטחון בהשם. לכן אני משכנע אתכם, מורה ורבותיי, אהובים שלי, גם נשים יקרות, אתם הולכות למסע מרתק של חיים יפים, חיים מיוחדים. אין לך את הפריבילגיה הזאת, גברת יקרה, לא ללמוד כל יום שער הביטחון. אין את הפריבילגיה הזאת לאף אחד. אז זה התפקיד שלי בחיים, שכולם יהיו מאושרים. אתה יודע, אנשים היום נמצאים בפוסט טראומה, בחרדות, הטלפונים לא מפסיקים. אנשים, קיבלתי עכשיו הודעות מפחידות, אישה, בחורה בת 21, איזה הודעה שלחה לי, בא לי לבכות? איזה דברים? למה? אם יש לך ביטחון בהשם, אתה לא מגיע לשם. וזה חייב להיות עקבי כל יום, כל הזמן. כמה שיותר. למה? הקדוש ברוך הוא רוצה אותך שמח, רבי אור היקר.